אם כן, אני פותח איתך, מר סודרי, אתה מחזיק את תיק העולם החרדי. הדתות. תיק הדתות גם בתוכנית. אם כן, החרדים דורשים שחוק הגיוס המתוקן יעלה להצבעה עוד שבוע, וכוונת החרדים להגיש את חוק יסוד לימוד התורה כחוק גיוס מתוקן. הצעת החוק מבקשת לקבוע כי לימוד תורה יחשב במדינת ישראל לאורך היום, ולדעתי הצעת החוק צריכה לעשות סעיף קטן, לקנות, הצעת החוק הזה מעניקה ליאיר לפיד עוד 4 מנדטים. אנחנו לא יכולים לדעות כל דבר במנדטים. זה מתחבר אגב לדיון הקודם שבג"ץ פה מנהל את הכל. כל פעם יש חוק שהכנסת, באופן דמוקרטי, נבחרה, הוא קובעת איזשהו חוק, מחוקק איזשהו חוק, בג"ץ פוסל אותו, מחזיר אותו לכנסת. כך וכך מספר פעמים, ועכשיו הכנסת נדרשת. לחרדים אין להם ברירה, ובאו והלכו על איזשהו חוק, משהו כללי יותר, שמעגן את מעמדו וזכויות, של תלמיד החושב, וממילא באופן עקיף זה פותר אותו, או מאפשר לו לדחות את הגיוס בצה"ל. ליברמן כמובן, שמטעמים פוליטיים, על המשבצת האנטי-חרדית, האנטי-דתית, בתוך הקואליציה, מנסה להרוויח את ההון הפוליטי. אני אומר לך, להערכתי ולצערי, אני אומר, עכשיו עם מבט על כזו של פרשנות פוליטית, זה הולך למשבר חריף בתוך הקואליציה, כיוון שהחרדים דורשים. כי זה מה שבאמת חסר עכשיו. כאילו, לא הגיע הזמן לאיזה משבר רציני. מה לעשות? בסופו של דבר עולם התורה, למפלגות החרדיות זה הדבר הכי חשוב, והם ינסו הכל כדי להגן את הסיפור הזה. אבל ליברמן לדעתי חסר אחריות פה בעניין הזה. ליברמן חסר אחריות. כן, אין מה לעשות, אחרת החוק הזה נפל. בג"ץ הרי ידרוש, כאילו, יפסול. אבל לא מגייסים, תגיד, מה אתה צריך את זה בחוק? גם בלי חוק, בג"ץ יכול להעביר חוקים ולאשר חוקים. בסופו של דבר, חרדים לא מתגייסים. כשאני ליוויתי את ביתי ללשכת הגיוס לפני שבועיים וחצי, ראיתי דרי חרדים, אני אומרת רק מבחינת הכמות, כמובן, כולם וזה, לוקחים את הפטור שלהם ויוצאים משם, לא מגייסים אתכם. אתם רוצים לעשות את החוק הזה. לא, הוא מתגייס, וגם הילד שלו מתגייס. לא, דיברתי כנציבור כנציג הזה. אז אתם עכשיו באמת מה שאתם רוצים, כמו שהחוק הגיוס הוא לא, אין לו השלכות מעשיות, גם לחוק שלכם לא יהיו השלכות מעשיות מבחינת הגיוס עצמו, חוץ מלייצר משבר קואליציוני, ולהוסיף עוד מנדטים. בוא ניתן לו להשאיר. לצערנו, מי שאשם פה בסאגה הפוליטית הזאת, ולדעתי כנראה יש לא יודעת מכוונת לערער פה את הקואליציה, כבר אנחנו רואים את זה במקומות אחרים שהוא מנסה לעשות את זה, וזה בג"ץ. הוא מנסה שוב לערער את הממשלה, את השלטון שלא גילגל. א', החוק יעבור, כי ליברמן אמר שהם יפסלו אותו בטרומית. כל מה שלי, יומיים, אני הגמור, אני החי, עתידים חוגגים על סדרות. כל מה שליברמן אומר נהיה הפוך. שתיים, לא נעים לי להגיד, בוא נעשה רגע שיעור בחשבון ילדים. קואליציה, 66 מושבים. ליברמן, 5 מושבים. צ'או ליברמן, קואליציה 61 עומדת. אם ליברמן, לא כל כך עומדת. אם ליברמן הוא הבעיה היחידה, זה קואליציה הכי. לא. אתה זוכר כן, מה? לא, אבל לא. זה קואליציה שתיפול. ברגע שליברמן יצא מהמשוואה, יהיו עוד כמה שינסו לנט לא, הקואליציה. אין. ואני חושב בעניין לא, הזה. ליברמן הוא היחיד שלא רלוונטי הקואליציה. כל השאר הולכות, הקואליציה נופלת. חרבון פשוט. אם התקציב יעבור פוליטית, החרדים, הדרישה שלהם להעביר את זה לפני התקציב, דרישה לגיטימית פוליטית, כמהלך פוליטי. הם מבינים שאם התקציב עובר, כולם ישימו עליהם, לא רוצה להגיד לך. זאת אומרת, אז עד פסח זה חייב לעבור הדבר. זה חייב, ואם זה לא עובר, התקציב לממשלה תסתכל עליה. אני אומר דבר כזה, אנחנו מדברים על חקירות נתניהו, לטעמי זה יותר מסוכן לקואליציה, מאשר חקירות נתניהו, דווקא חוק הגיוס, דווקא על זה יכולה ליפול לממשלה. בוא נראה איזה קטע וידאו, אנקדוטלי. זה משהו הפוך. לא יומן. לא יומן, אה? יאללה. בסדר. זה קטע מעולה. אני גיביתי, אתה גיביתי. חמוד, אני גיביתי, אתה גיביתי איזה מזל. תשמע, דבר אחד צריך לעמוד. לעמוד בכאלה דברים ולהיות, באמת, זה כוח על אנושי. אני רוצה להגיד... הלחצים? הלחצים, אני בקצת לחצים, אני חוטף כאילו, אני מתמודד, הולך לעשות את הקגל.